שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני בישול ואפייה בשבת. יש עוגה שכולם מתעניינים בהלכה שלה, נקראת עוגת סופלה. מה זו העוגה הזו? זו עוגה שאופים אותה לפני השבת, או סתם באמצע שבוע אופים אותה, ולפני שמגישים אותה היא עוברת עוד סוג אפייה מסוים, ואז מגישים אותה לאורחים, לאנשים, כדי שיוכלו. לא רק איזה מאפה, יש בו גם שוקולד, שעל ידי ששמים אותו בחימום, הן בתנור או בפלטה, הוא נהפך לנוזלי. ופה יש שאלה, אם יש פה בישול ואפייה בעוגה הזו בשבת, אם אנחנו רוצים להניח סופלה על הפלטה, כדי לחמם אותו, להגיש אותו לבני הבית לכבוד עונג שבת. אז יש לנו שתי בעיות, גם אפייה וגם בישול. מצד האפייה, הלכה למעשה, לאחר בירור עם שף קונדיטור, יש שני סוגי סופלה. יש סופלה שהוא הפעולה הראשונית שלו, הוא לא נעשה גמור שראוי לרוב בני אדם. נמצא שאם בשבת אתה מניח אותו על הפלטה, והוא נהיה ראוי, זו גמר האפייה שלו. ואם כן, זה אפייה גמורה בשבת, זה אב מלאכה, שמשמור ויציל, אחד מלמד תתוות מלאכות. זה ודאי אסור. אבל סופלה שהוא כן ראוי לאכילה, רק מה, נותנים לו קצת יותר שיפור בסוף. הוא ראוי לבני אדם. פה מצד אפייה, אין אפייה אחר אפייה. דבר שאפוי, אין בו איסור לאפות שוב. זה לא אפייה. בפרט על פלטה, אין פה צורה של בישול ואפייה. אין בעיה. ומצד השוקולד, שנפח לנוזלי, אמת שהוא נוזלי. אבל כשמניחים אותו, הרי הוא גושי. וגוש זה נקרא דבר יבש. כיוון שהשוקולד עבר בישול ופסטור, ואין בישול אחר בישול, אין איסור בישול אחר בישול ביבש, אף שהוא נהפך לנוזלי, כיוון כשמניחים אותו הוא נקרא יבש, אין בזה לא בישול ולא אפייה, והכל על מקומו, בא בשלום לכבוד עונג שבת.